כן, יש דברים שאתה לא שם אליהם לב. זה בטבעיות שלך, זה עובד. אבל אני אומר, רבותיי, את הברכה אשר תשמעו, עצם העובדה שאתה שומע, האוזן שלך פתוחה והלב שלך פתוח, לא רק האוזן. שמעו ותחי נפשכם. והיו הדברים האלה שאנחנו הולכים אצלך היום, איפה? לא על אוזניך, על לבביך. שיהיה לך בלב. בעל שם טוב הקדוש אומר, נכון, לא כתוב, זה לא בתוך לבביך. אפילו שזה יהיה על לבביך, אתם יודעים, זה שיב רק על הלב, אבל לא נכנס ללב. אומר שיהיה על הלב. יום אחד הלב ייפתח, ופתאום כל מה שלמדת עד היום, פתאום הכל ייכנס פנימה. נכון? אבל עדיין. ברכה וכללה. אחים יקרים, את הברכה אשר תשמעו. כל אחד מאיתנו צריך לשמוע בקול השם, חייב לשמוע בקול השם. זה חוף שכולו זכות. להיות בן של מלך, להיות נציג של המלך. להיות אותו אחד שגיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. שאני נתין נאמן של מלכו של עולם. אני גאה. אני גאה. אחינו האשכנזים נוהגים ללכת עם ציציות בחוץ. המשנה ברורה כותב שמי שהולך עם ציציות בפנים, עתיד ליתן את הדין, למה? המלך נתן לך כזה דבר יפה. למה אתה הולך איתו בחוץ? למה אתה הולך בחוץ? למה אתה לא מתגאה בזה? מה, אתה מתבייש בזה? אמנם שהספרדים לא נהגו בזה, מטעם הקבלה, רבנו הארי אמר שציציות צריכים להיות בפנים. אבל האשכנזים הולכים זה בחוץ. יהודי צריך להתגאות במה שיש לו. לא להתבייש.